שרת החוץ ציפי לבני, כן, סליחה, אני יוצרת את המבזק, כיוון שיש כנראה איזה עדכון. משהו שמעניין, עכשיו נמצא איתנו דוקטור אבו לאש, אנחנו דיברנו איתו כאן במשך תקופה מסוימת, הוא נמצא איתי עכשיו על קו הטלפון, והוא נורא מפגז, המשפחה שלו פצועה ונפגעה, אולי אני יכול להשמיע לכם את ה... הרגו את משפחתו, אנחנו בימים האחרונים, אני חושב שגם אני קצת נרגש, כי דוקטור אבו לאש הוא רופא מתל השומר. אבו לאש, אני נמצא כרגע באולפן, והוא כל הזמן חשש שמשפחתו עלולה להיפגע. באחד הפעמים במהלך השבוע הוא עלה לגבי גזית, כי זאת הייתה הדרך היחידה. היינו אמורים לדבר איתו כאן עוד כמה דקות. בקיצור, אבו לאש כרגע נפגע. מי נפגע, אבו לאש? יש לו 8 ילדים שבמשך כל המלחמה הוא הגן עליהם בבית שלו בבית לאהיה. אולי הדבר היחיד שאנחנו יכולים לעשות זה לפנות למי שיכול כבר, אולי בצה"ל, בבית שלו. אבו לאש, תגיד לי את הבית שלך, איפה אתה נמצא? אולי ישלחו אמבולנסים אליך, אולי יאפשרו להגיע אליך באמבולנסים. להציל אותם, אבל מתו בראש שלהם, בחיי בראש, במקום אחר, שלומי. כן. יא רב, מה עשיר להם, יא אללה, יא רב, יא אללה, יא אללה, מה עשיר, יא רב, מה עשיר בשבילם, מה עשיר, יא אללה, יא רב, מה עשיר בשבילם, יא אללה. במשך ימים ארוכים הוא יצר איתי קשר וביקש אולי לאפשר להם לצאת, ובאחד אפילו להוציא דגל לבן. אנחנו עקבנו אחריו במשך כל הימים, ותוך כדי כך שאנחנו מדברים הגיעה שיחת הטלפון הזה, פגע בבית שלו, ואני מוכרח לומר לכם, אני לא יודע איך לנתק את השיחה הזאת, ואני לא אנתק אותה. הבנות שלי הרגו אותם, יא רב, הרגו את הבנות, יא אללה, יא אללה. הדבר היחיד שאנחנו יכולים לעשות זה אולי באמת לפנות מפה, מי ששומע אותנו, רואה אותנו בצה"ל, אולי אפשר עוד להציל משהו שם. אני זוכר, עבדאלעזיז, אני רק זוכר שאמרת לי שאתה מתגורר על יד צומת מסוימת, צומת... איך? צומת זימו. זה מה שניסינו לעשות לפני שבוע כשטנק הגיע קרוב לבית שלו בצומת זימו. אז אני לא יודע אם דובר צה"ל שומע אותנו, אם מישהו שומע אותנו בצומת זימו, אם אפשר שאתה יודע, אמבולנסים של הצלב האדום שלו יכולים להגיע לשם. משפחתו של דוקטור אבו לאש, רופא בתל השומר. אני מציע שתעזוב את האולפן, תנסה לדבר עם הדוקטור אבו לאש. פשוט אני לא יכול לנתק את השיחה, אז תסלחו לי ואני אצא מאולפן. אני מציע שתעזוב אותנו כרגע, תמשיך לדבר איתו. נמצאת איתנו אבל באולפן עמיתה, חברה של הדוקטור אבו לאש. האם היא נמצאת איתנו באולפן בירושלים? נמצאת איתנו כאן באולפן. אם מיד תיכנס, אנחנו בינתיים נעבור לאשקלון. הדברים האלה מאוד קשים למי ששמע אותם עכשיו. כן, גלעד רועי, כן, את...